הרבה אנשים מספרים שהם היו בחדר בריחה, עמדו במשימות והצליחו לצאת. חבר'ה, חדר בריחה אמיתי זה להצליח לצאת לראות כדורגל עם חברים שאתה בזוגיות. משימה הראשונה, עליך לרכך את זוגתך, תחשוב מה נשים הכי אוהבות, רמז, מחמאות ומתנות. רואים? תגיד לך שאני שם לב שרזית ממש בתקופה האחרונה. די, תודה. ונכון עשית גם משהו שונה בשיער, גוונים, והגבות שלך מושלמות. אז קניתי לך מתנות. די. שמתאים למידה החדשה שלך. איזה כיף לי, תודה רמי. כן. משימה ראשונה, מושלמה. משימה שנייה, נשים אוהבות לדבר, אבל גברים לא אוהבים להקשיב. הפעם אתה חייב להקשיב לכל פרט ולענען, כי על החומר הנאמר אתה עלול להיבחן. בואי שבי, ספרי לי איך עבר עליך היום. מה את אומרת? משימה שנייה ושלמה. משימה האחרונה, האישה מתלוננת שאתה אף פעם לא עוזר, אז קדימה תתחיל לנקות, המשחק מתחיל בעוד 20 דקות. יואו, מה, ניקית את כל הבית? גם עשיתי כלים. במה זכיתי? אמרתי, אני הולך היום לראות כדורגל עם חברים, שיהיה לך הכל הכי מסודר. יכול ללכת? כן. משימה האחרונה ושלמה. ביי. ביי רמי.